אז אנחנו בעצם מסיימים היום את המרוץ ה-32, ואלפי אנשים נחשפו היום לעמק המעיינות. אנחנו מאוד שמחים על זה. אנחנו נמשיך להיות בית מערך למרוץ המקסים הזה גם בשנים הבאות. אנחנו מודים לכם שהשתתפתם היום, גם למי ששבר שיאים ותכף נחלק ביים, וגם למי שהיה חלק מהספורט העממי, וכמובן לכל המשתתפים. אתם מוזמנים גם אחרי סיום הטקס להישאר פה בעמק, ליהנות מפארק המעיינות שממש פה מאחורה. אתם יכולים לקחת קלאב קארים באופניים ולטייל ברגל ולהישאר פה לשישי שבת בצימרים ובפעילויות המדהימות, וכמובן להישאר קבוע פה.